הייתי שמחה. רציתי לשאול אם, לפי מה שאתה אומר, יכול להיות שגם הנשמה של הבן אדם התפזרה כביכול, כל פעם חלף חלקים, והיא צריכה להתאחד. יש כזה דבר? הנושא הזה של האחדות והנפרדות הוא בהרבה רמות. מה זאת אומרת? זה לא שהיה רק תהליך אחד של דבר אחד שהתפשט. זה הדברים כל הזמן מתרחבים. זאת אומרת, תביני, קודם כל, עצם זה שהנשמה שלך קיימת, לצורך העניין הנשמה זה תודעה עצמית, בסדר? כאילו, המודעות שלך, שאתה אומר את המילה אני, זה הנשמה, לצורך העניין. עכשיו, עצם זה שהנשמה קיימת, זה עצמו תהליך של צמצום והיפרדות. מה זאת אומרת? כי כשאתה אומר אני, אז יש אני ולא אני. נכון? שאת אומרת, נגיד לדוגמה, שאת מסתכלת על השולחן, את אומרת, זה לא אני. כשאת מסתכלת על עצמך, את אומרת, זה אני. עכשיו, זה עצמו תהליך של הגדרה. הגדרת האני, זאת אומרת, אחר כך אני אענה לך על ההיפרדות של הנשמה, אבל אני רק רוצה שתביני מה היה לפני האני. הסבל, מה זה סבל? סבל זה חוסר שלמות, אוקיי? ומה נובע הסבל? מהרצון. ומה נובע הרצון? מהרצון להגיע לשלמות. זאת אומרת, הסבל מהותו החוסר שלמות. אבל החוסר שלמות שיש לאדם נובע מעצם קיומו. עצם זה שאת קיימת ואת אומרת את המילה אני, עצם זה שאת אומרת זה אני וזה לא אני, שאת חובה את זה. זה לא עניין של מה את אומרת, עניין של מה את מרגישה. כי אם מרביצים לשולחן את לא מרגישה את זה, ואם מרביצים לך את מרגישה. עכשיו זה בסדר שאת מרגישה, השאלה אם אכפת לך. זאת אומרת, אם מרביצו לשולחן לא אכפת לך, אם מרביצים לך אכפת לך. זאת אומרת שבעצם את חובה את האני שלך, בשונה ממה שאת חובה את הישות של השולחן, או בשונה ממה שאת חובה את הישות של מישהו אחר. עכשיו, זה עצמו הנפרדות. את כאילו, זה עצמו הנפרדות, וזה עצמו חוסר השלמות. זה שיש, כי אם לא היה אני, אם לא היה אני, נגיד שלא היית קיימת לדוגמה, תחשבי עכשיו שכל המציאות הזאת זה סרט אחד גדול, ואת מסתכלת על הכל מבחוץ. את יכול להיות לך טוב, יכול להיות לך רע, אין לך את הטוב והרע. את לא אומרת זה טוב וזה רע. זה סרט, אני צופה על הכל מבחוץ. אבל בראה, את מבינה? כאילו, זה לגבי, קודם כל, לגבי הנושא של האחדות. זאת אומרת, האדם בסופו של התהליך אמור להגיע לנקודה של לפני האני. זאת אומרת שמבחינתך התחווי בפרספקטיבה מסוימת, לא יצלח הבדל בין אני ללא אני. כאילו, הדבר הכי סובייקטיבי שלך, הכי אישי שלך, זה האני שלך. כאילו, זה, אתה יותר בטוח שאתה קיים מאשר כל דבר אחר. ואף על פי כן, את צריכה שזה לא יהיה פרסונלי. כאילו, שהאני שלך לא יהיה רק אני. כאילו להבין שהאני ולא אני זה אחד. לא לקחת את הדברים אישי, אני ולא אני זה אחד. עכשיו, אז הפיצול הראשון שכל אחד חווה זה האני. זאת אומרת, יש מציאות, זאת אומרת, בוא נשאל שאלה, מצד המציאות הכללית, יש הבדל, כאילו צריך לנסות לדמיין את זה רגע אחד. זאת אומרת, יש פה חדר, אוקיי? בחדר הזה יש דברים. אבל יש פה דבר שנמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים. מה נמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים? המקום, נכון? יש פה מקום, ובתוך המקום יש דברים. עכשיו, גם אם נוציא את כל הדברים, או נכניס עוד דברים, המקום נשאר אותו מקום. אנחנו מסכימים על זה? נכון? המקום הוא לא משתנה לפי כמות הדברים שמכניסים ומוציאים. עכשיו תנסו להתרכז רגע אחד. בואו נחשוב שכל אחד ידמיין לצורך העניין שהוא, שהישות שלו זה המקום. זאת אומרת שהוא ינסה להסתכל על הדברים בפרספקטיבה של המקום. מה הכוונה? יש אני, נגיד יש את הגוף שלי, ויש את הכיסא, ויש את השולחן. עכשיו, הדברים האלה שונים, אחד נפרד מהשני. אבל יש את המקום. המקום מבחינתו, הוא נשאר אותו סך מקום, בין אם נמלא את החדר, בין אם נרוקן אותו, נכון? זאת אומרת שהמקום, כביכול, הוא לא מרגיש את ה... הוא לא מרגיש אותי. מבחינתו, הוא לא השתנה, אין אצלו שום שינוי. אנחנו מסכימים? עכשיו, אם לדוגמה מישהו מפה היה חווה את עצמו כאילו הוא עצמו המקום, האם היה שייך להגיד אני ולא אני על דברים כאילו, מבינים את מה ששאלתי? מה הבנת? מה הבנת את השאלה? מה הבנת ששאלתי? שבמידה ולא הייתי רואה את עצמי נפרדת בשקל הקבוצה, אלא חלק מכל ההוויה של החדר הזה, אז לא הייתי, לא היה הבדל. ביני לבין שאר הדברים פה. זאת אומרת, יכול להיות שהיה רותם? הדר. יכול להיות... אינבל, אוקיי. יכול להיות שהיה הדר, אבל לא היית חווה את זה כנפרד מהאני. זאת אומרת, לא יצויר, כי קשה להבין את זה כאילו, כי צריך להבין שמהפרספקטיבה של המקום, אנחנו כאילו לא נמצאים, כי מבחינתו הוא לא השתנה. אין אצל שום שינוי, אתה יכול לראות בו, הוא נשאר אותו דבר, אתה יכול, כי אתה לא יכול להעלים אותו.
למרות שמצד האמת גם המקום אפשר להעלים אותו. גם המקום יש אצלו אני ולא אני. מה המקום אומר, על מה המקום אומר לא אני? מי יודע, חידת היגיון, על הזמן. המקום והזמן הם שתי ישויות שונות. אז המקום אומר לא אני על הזמן. הוא אומר הזמן זה לא אני, והזמן אומר לא אני על המקום. בסדר? והמציאות האחת היא מה שיש לפני הזמן והמקום. אבל, אבל זה כבר עניין אחר. אבל לצורך ההמחשה, מה שבאתי להגיד שהאדם אמור להגיע לחוויה מסוימת, שבה הוא לא יחווה אני ולא אני. כמו שהמקום, מבחינתו כל מקום זה הוא, אין אצלו, הוא לא, אז הוא לא יכול להגיד שם יותר טוב ופחות טוב, כאילו. זה דבר ראשון. זאת אומרת, הדבר ראשון זה שההיפרדות של האני היא עצמה צמצום. זאת אומרת, עצם זה שאת אומרת את המילה אני, זה עצמו פיצול של המציאות. כי את שאלת איך האני התפצל. את כאילו הלכת מהאני ומטה. אני אבל רציתי לקחת אותך צעד אחד אחורה, שתביני שעצם קיומו של האני כישות עצמאית, זאת אומרת אני ולא אני, זה כבר פיצול. ואם אנחנו רוצים להעמיק, עצם קיומו של המקום זה פיצול, כי הוא פיצול מהזמן. כי לפני המפץ הזמן והמקום היו ביחד, כי הם לא היו. ואז התפצל הזמן והמקום, ובתוכם התפצלו כל הדברים. וצריך לחזור לנקודת הלפני הכל. עכשיו אני אענה לך, עכשיו, אחרי שהאני נוצר, אחרי שהאני נוצר... בסדר, בסדר, כדי... לא, כי גם צריך להבין את השורש. השורש זה לא להתחבר לאני. השורש זה לא להתחבר לעצמך. השורש זה להתחבר לשורש של עצמך. זאת אומרת, שאומרים תתחבר לעצמך מצד האמת, לא הכוונה תתחבר לאני שלך, הכוונה תתחבר לאני האמיתי שלך, שהוא המציאות. שהוא מה שהיה לפני כל מה שהיה. זה נקרא האני האמיתי, אתה מבינה? כי המיקוד צריך להיות לא רק באיך אני מתחברת לעצמי, אלא באיך אני מתחברת לעצמי, כאילו זה לא עצמי, זה עצמי. ומצד האמת גם זה לא עצמי, כי זה המקום. צריך להתחבר למה שהיה לפני המקום. זה העצמי. אז השלבים, לא? כן, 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 כן. כן. אבל, אבל רצוי לדעת, אבל רצוי לדעת. צריך להתחבר, צריך להתחבר למקום שבו אין הכל, שבו עוד זו לפני שאתה אומר הכל. כי אם אתה אומר הכל, זה עדיין יש לך דברים שונים. צריך להתחבר ללפני הכל, ללפני ההגדרה בכלל. עכשיו, כי, תביני, כי צריך לדעת מה המטרה הסופית. אם יודעים מה המטרה הסופית, יותר קל לכוונן את עצמך. עכשיו אני אענה לך. עכשיו, אחרי שהאני נוצר, אחרי שהאני נוצר, עכשיו יש ממנו פיצולים. מה זאת אומרת פיצולים? יש פיצולים של רגשות, יש פיצולים של רצונות, ויש פיצולים של ישויות, של הזדהויות. מה זאת אומרת? לדוגמה, הרגל שלך היא פחות אני מאשר הראש שלך, נכון? עכשיו אני אצביע על הרגל שלך, אני אצל אותך מי זה, תגידי זה אני, נכון? אני אצביע על הראש שלך, תגידי זה אני, נכון? אבל אם נשאל אותך על מה את רוצה לוותר, אם את חייבת לוותר על משהו, מה את ותרי על הרגל? זאת אומרת, את אומרת, נכון זה אני, אבל מוכנה לוותר על הציפורן. אפשר לבוא לך על הציפורן. נתחיל מהציפורן. כן, בסדר? אבל זה בא הכל מהראש. זאת אומרת, אם יקלטו לי את הציפורן, אני ארגיש שידיים ישנה שם. כן, אבל אני אומר, האני שלך... יש איזה שם אפילו. אני יודע, אלה ש... כן, כן, פנטום. כן. אבל אני אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר. אני אומר, בואי נניח, היד שלך היא את, היא את. הראש שלך הוא את, הוא את. אבל מה יותר את, מה יותר אני? כשאת אומרת את המילה אני, כאילו גם כשאת אומרת את המילה אני, יש לך דרגות של אני. לדוגמה, אני קודם כל זה התודעה שלי, אחר כך זה המחשבה שלי, אחר כך, לא, כי אני יכול להיות קיים גם בלי לחשוב. קודם כל זה התודעה, קודם כל שאני יודע שאני קיים, זה האני, התחושה. אחר כך זה אני חושב, אני רוצה, אחר כך נגיד זה המוח, אחר כך זה הראש, אחר כך זה הגוף, אחר כך זה יכול להיות הרכב, אחר כך זה יכול להיות הרכוש, אחר כך זה יכול להיות הילדים, לאו דווקא אחר כך, זה לא משנה. נגיד שבן אדם אומר, אני צריך, נגיד שמישהו אומר, אומר לו, למה אתה עובד? הוא אומר, אני צריך, אבל אתה לא צריך, אתה צריך את זה לילדים שלך, נכון? שאמרתי, אני התכוונתי לילדים. זאת אומרת שהאני שלו גדל. עכשיו, מה האדם מתעסק בחיים שלו? בלהגדיל את האני שלו. מה האדם מתעסק כל החיים? להגדיל את האני, למה הוא צובר עוד נכסים? כדי שיהיה לו אני יותר גדול, למה הוא רוצה להתרבות? למה הוא אומר, אני רוצה להביא ילדים לעולם? כדי שיהיה יותר אני. נכון, למה? כי הוא לא קולט שגם זה אני. הוא, אם היה לו שכל בקודקוד, הוא אומר, רגע, גם זה אני, מה אני צריך, כאילו, איך אני יכול להתרבות? זה אני וזה אני וזה אני, כאילו, מה שייך להתרבות? אבל הוא, בגלל שהוא חושב שהוא זה הגוף הקטן הזה, אז הוא אומר, אני רוצה שאחרי שאני אמות, יהיה עוד כמוני, כאילו. זה הקטע שלו. עכשיו, ואז הוא רוצה שגם יהיה שילוט, שהוא תורם לבית חולים, שגם יהיה את השם שלו, למה? כי אז האני שלו נהיה יותר גדול, כאילו הוא תופס יותר מקום בעולם. עכשיו, מאיפה זה נובע הרצון הזה של הבן אדם? מכך שמצד האמת,
מי הוא באמת? שבן אדם אומר אני, מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, לצבור עדיות, לצבור יותר לחלוש על דברים, כאילו האני שלך יותר גדול. אבל זה הכל תמיד יהיה כטיפה מן הים ביחס למי שאתה באמת. כי מי שאתה באמת זה המציאות בכבודה ובעצמה. זאת אומרת, אתה רוצה באמת להרגיש שאתה רצינית, תבין שאתה המציאות. עכשיו, למה הדבר דומה? למלך שנזרק לכלא, חטפו אותו, נזרק לכלא, אוקיי? עכשיו הוא עבד, ואז הוא, מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו אני רוצה להיות מנהל מחלקה בכלא. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה להרגיש שהוא מלך. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה לא צריך להתקדם בכלא, אתה יכול להתקדם לחזור להיות מלך. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל ההתקדמות במרכאות של הבן אדם, שהוא רוכש עוד ועוד ועוד ועוד, זה הכל משחק. למה זה משחק? כי מצד האמת, אתה רוצה להתקדם מצוין, אבל תתקדם למי שאתה באמת. מי אתה באמת? אתה המציאות בכלל. שבן אדם לדוגמה, נגיד, לומד קורס מסוים. למה הוא לומד קורס? כדי להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להיות מסוגל להיות עם יותר כוח. אבל למי יש כוח בלתי מוגבל? למציאות. עכשיו, מצד האמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחבר לתודעה של המציאות. זאת אומרת, בסופו של דבר האדם אמור לחוות שהוא עצמו המציאות. אתה גם, אם אתה רוצה להגיד שאתה גם הגוף שלך בסדר, אין בעיה. אבל מצד האמת, אתה יותר המציאות, אתה יותר ההוויה מאשר הצמצום הקטן הזה שכרגע אומר, אני בגוף הזה, במקום הזה, זה לא... ואז אם אתה מתחבר לשורש, זאת אומרת, אם כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתחבר להכל, אז במילה יש לך כבר את הכל במכה אחת. למה? כי יש לך כוח אינסופי, כי כל מה שאתה קורא זה כרצונך. לדוגמה, הרבה אנשים מרגישים שאין להם בחירה על דברים. למי יש בחירה על הכל? למציאות, כי היא עושה את הכל. עכשיו, אם היית מתחבר לתודעה של המציאות, אז לא יכול להיות שהיית חווה חוסר בחירה, כי אתה זה שבוחר. זאת אומרת, שאם הייתי הולך ברחוב ומישהו זורק עליך אבן, מי בחר שיזרוק עליך אבן? אתה. אם יתוש היה עוקץ אותך, מי בחר? זה אתה. למה? כי אתה חווה את זה דרך התודעה של המציאות. אתה בוחר את הכל. אתה בכבודך ובעצמך בוחר את כל מה שקורה. עכשיו, למה הדבר דומה מאוד כיוון? מאוד פשוט. כשאמרת איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן, נכון? כששאלת את זה, שאמרת אתה, למי התכוונת? לאליעד. אבל אני אמרתי, ואז אמרת עליך, התכוונת עוד פעם לאליעד. אתה בוחר שיזרקו עליך אבן. אמרת אתה התכוונת לאליעד, ועליך גם לאליעד. אבל אני אומר שהתודעה של האדם צריכה להיות שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא התכוון בכלל למציאות. אתה מדבר עם בן אדם, אתה שואל אותו מי אתה, ואז הוא אומר אני עורך דין, יש לי שלושה ילדים. זאת אומרת, הוא מסתתר מאחורי המציאות, אבל מציאות. מציאות מסוימת. צורת מציאות. מי אתה באמת? אני אתה בעצם, אבל זאת מציאות שהוא עורך דין והוא יש לו שלושה ילדים. אבל זה בעצם איזה מחסום, שהוא מסתתר מאחורי זה, כי זה לא הוא. כי זה לא מישהו, זה כמו שמישהו יודע, מי אתה? אני חולצה שחורה. מה זה מי אתה? זה לא אתה. חולצה, יכול להחליף את זה. לא אתה. אבל זה גם מציאות. נכון, השאלה היא מה אתה מזדהה. השאלה היא מה אתה מזדהה. זה כמו אליסה, עוד פעם בארץ הפלאות, שבגלל שהיא החליפה את הגדלים שלה, פתאום היא נהייתה יותר קטנה, יותר גדולה, אני שאלה את עצמה מי אני, רגע אחד. כאילו, מי אני? האם אני זה הזיכרונות שלי? האם אני זה החוויות שלי? מי זה אני? מה זה הדבר הזה אני? ויש פה שני אני. האני הראשון, זאת הישות שמודעת לעצמה. הישות שמודעת לעצמה היא חובה חוויות, היא חובה רגשות וכו' וכו'. אבל האני הראשון זה הכוח שמניע את הכל. זאת אומרת, מה היה לפני המפץ הגדול? זה את. מה היה לפני בריאת העולם? זה את. קחי לדוגמה, כי זה מה שאת באמת, כאילו, מבינה אותי? לא, מה הבנת? רגע, שנייה, ואם את מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת, אם כשאת אומרת את המילה אני, את מרגישה שאת הדבר הראשון שמניע את הכל, אז במילה, מי בחר שיזרקו על אליעד אבן? אני. זה לא מי בחר שיזרקו עליי אבן, זה מי בחר שיזרקו על אליעד אבן, זה לא אני.
תאהבת אותי? אתה אומר ברור מאליו. כן. אני אתן עוד... אבל זה נשמע כהתפלספות. כאילו, איך זה... מה שמנסה לשאול זה לא... איך עובדים את זה? פרקטית, אני הולכת בחיים, השולחן הוא שולחן, השולחן הוא לא אני. הוא כן את. בסדר, אבל אני מאוד פרקטית בחיים שלי, בחיי היום-יום. יש לי גבול. נכון. איפשהו אני נגמרת ומתחילים דברים אחרים. תחשבי לא על שולחן, תחשבי על האוויר. יש לי יחסים עם כל הדברים. תחשבי לא על שולחן, תחשבי על האוויר. האוויר זה אוויר. האוויר נכנס לתוך. אבל היא לא חובה את עצמה דרך האוויר, היא חובה את עצמה דרך התודעה שחובה האוויר כנפרד ממנה. אני נושמת אוויר ופולטת אוויר, ואולי מישהו אחר נושם את האוויר, זה עוד לא עושה אותי ואת המישהו הזה לאחד. אני מדברת איתך, אני לא מדברת עכשיו עם עצמי. את נושמת את האוויר, את לא האוויר. אבל האוויר נכנס לכל התאים שלך בגוף. אבל את לא האוויר, את נושמת אותו. אני מבין מה שאת אומרת, אבל את גם צריך להבין אותה. זה נכון, אבל כשתהיה האוויר, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה איתך. אבל בינתיים את לא אוויר, בינתיים את בן אדם. אבל גם מה שאת אומרת זה מין רעיון כזה, השאלה אם את חווה את זה. לא, לא, עכשיו, לא, לא. עכשיו הנקודה, את שואלת שאלה מאוד נכונה. את שואלת, תכלס, איך אני חווה את זה? אמרת, אוקיי, שיש איזו תודעה של מקום, איך אני חווה את זה? בסדר? זאת בעצם השאלה. בתכלס, איך עכשיו שמישהו זרק על האבן, איך אני מרגישה שאני בחרתי? בסדר? זאת השאלה. עכשיו אני רוצה לתת עוד דימוי אחד, ואחר כך נלך לאיך עושים. עוד דימוי, ודרכו גם תביני איך עושים. נגיד לדוגמה שעכשיו את נרדמת על הספה, משקרים אותך ואת נרדמת על הספה. אז את חולמת חלום. ובחלום, איך קוראים לך? הראלה? הראלה. הראלה. אוקיי. לא הראלה. לא, יש אריאלה ולכן... אני הראלה? אני הראלה. הראלה. אוקיי. טוב, בקיצור, את עכשיו... נגיד נרדמת על הספה, בסדר? ואז את חולמת חלום, ובחלום עכשיו את חולמת שאת קורא איזה משהו ומישהו זורק עליך אבן בחלום. מי בחר שיזרקו עלייך את האבן בחלום? את עכשיו בחלום, את עכשיו, תחשבי שעכשיו את חולמת חלום, עכשיו את חולמת שמישהו זורק עלייך אבן בחלום. אם את רוצה אני אעשה לך את זה יותר קל. תעצמי עכשיו את העיניים, תדמייני שמישהו זורק... תדמייני... בעיניי זה תרגיל ספרותי. נכון שבחלום כאילו אני ייצרתי את החלום. לא, לא נכון. אבל... לא נכון. רגע, מי זה אני? שאת אומרת, אני למי את מתכוונת? לא, אני לא... כי הוא מתרחש רק אצלי, החלום הזה. לא, לא אכפת לי. לא, אני שואל שלך, את עכשיו את חולמת חלום? בחלום עכשיו יש גם הראלה, נכון? קצת בתוך החלום, ומישהו שם זורק על האבן. אותו דבר מאוד במציאות, מה ההבדל? חכי, מי אמר שיש הבדל? אבל חכי, שנייה ש... כי את לא יודעת שאת בחלום. בסדר, אבל חכי, אנחנו לאט לאט, קודם כל בחלום. עכשיו מישהו זורק עליך אבן. מי בחר, אהוש, עכשיו את חולמת חלום. מי, יש לאנשים בתוך החלום הזה, יש בחירה? יש להם בחירה חופשית? אתה חושב שאני... לא. אני לא יודע, אני שואל, אני לא יודע, אני שואל, אני שואל אותך, מה את חושבת? אם אני בתוך החלום, כן. יפה, אבל מצד האמת, מצד האמת, את חושבת שיש להם בחירה? יש לזה מציאות בחלום, ולכולם יש אותה בחירה חופשית. זה שיש לכולם את אותו בחירה חופשית בתוך החלום אני מבין, אבל בתוך החלום הרי הישות הזאת לא קיימת, איך יכול להיות לבחירה? הרי היא לא קיימת בכלל הישות הזאת. בסדר, אבל זה בדיוק העניין, כי אתה עובר מימד, ואז אתה אומר שה... אני לא עשיתי לך אנלוגיה, אני לא עשיתי לך אנלוגיה, שנייה, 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 אנחנו לא עשינו אנלוגיה. אני רק שאלתי שאלה לגבי חלום. בתוך חלום עכשיו את חולמת חלום. עכשיו, בתוך החלום מישהו החליט לזרוק, את מתווכחת עם מישהו בחלום, והוא לא מסכים איתך. מי גורם לו לא להסכים איתך? אני לא יודעת. אז תחשבי שנייה, זה לא מעניין. בואי נחשוב. עכשיו שאת חולמת חלום, תזרקי שם של מישהו נגיד. שמישהו שהוא נמצא בתוך החלום שלך, היא סתם מישהו, אילן, בסדר? עכשיו הוא בתוך החלום שלך לא מסכים איתך. הוא באמת נמצא בחלום שלך, לא, הוא מדבר איתך לא. אבל הוא מתווכח איתך, והוא רוצה אחרת ממך, ויכול להיות שהוא יעשה משהו. זהו, שאתה מנסה עכשיו ממקום אחר... את לא יודעת מה אני מנסה, אני שואל שאלה על החלום, לא ניסיתי כלום, רק שאלתי שאלה על החלום. לא, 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 אל תקדמי את המאוחר, אל תקדמי את המאוחר. אני רוצה, אחזבי, אולי זה חלום וזה מציאות, זה לא דומה. בסדר, אני שואל שאלה קודם כל בעיקרון. אני רוצה להביא אותך למקום אחר בכלל. אני רוצה שתגידי לי בתוך החלום, כשמישהו לא מסכים איתך, מי גורם לו לא להסכים איתך? מישהו פה יודע? חוץ ממי שיודע, את יודעת זה לא חוכמה, אתה יודע? מה השאלה?
הבנתי. עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? אני בכלל נראה לי שחלום זה לא ניתן לבחירה. בסדר, אני שואל, לא, אין לי בעיה, אני לא שאלתי, אני שאלתי מי בוחר לו, לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו, מי גורם לו? הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם? רגע, מי זה הבן אדם שחולם? זה שנמצא בתוך החלום? או זה שחולם את החלום? מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות שזה בן אדם... אבל זה לא זה שנמצא בתוך החלום. כי זה שנמצא בתוך החלום, הוא אומר, הוא לא מסכים איתי. אם הוא היה אומר שאני גורם לו, הוא לא היה לו בעיה. נכון? זה אף אחד משני מבחר. אף אחד משני אלה שבתוך החלום לא בוחר. אבל מי בוחר? גם לא זה שישן במיטה. אז מי בוחר? המציאות. חלק ממשהו... לא, באופן יחסי באנלוגיה. אני רציתי לענות שר החלומות. אז זה אנלוגיה או לא? לא, מי זה שר החלומות? אין לי בעיה. זה ליזה בארץ הפלאות. שנייה, רגע, שנייה. שר החלום, אבל מי זה, אבל לא, אבל בואי עזבי אותי ממיתוסים, בפרקטיקה. מי פה חולם את החלום? יש מישהו, יש מוח, תודעה שנמצאת על הספה, שהיא חולמת את החלום, והיא התפצלה לשתי ישויות, היא התפצלה להמון ישויות. נכון? אבל כשאתה אומר היא, זה עדיין לא אותו חלק ער שבי עכשיו, אני חושב, כן? זה משהו שאני לא מכיר אותו כל כך. בסדר, שנייה. שנייה, אבל... יש לנו עוד איזה שעה וחצי להכיר אותו. בסדר, אתה יש לך, מבחינתי יש לך טריליון שנה קדימה להכיר אותו. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אתה יש לך טריליונים של שנים, הזמן קיים כל הזמן, יש לך זמן קדימה ואחורה, תכיר אותו, כשתפגוש אותו, תגיד לו שלום. בין תום וג'רי ו... משהו אחר. כן, תסתכל. לא, נגיד לדוגמה, נגיד תום וג'רי בזה, נגיד לדוגמה, יש להם בחירה חופשית? אין להם בחירה חופשית. מי בוחר להם מה לעשות? מי שהבימאי של הסרט, הוא זה שבוחר, נגיד מיסטר קו לדוגמה, שמישהו מצייר אותו. עכשיו הוא מתחיל להתווכח עם השני, אבל מישהו מצייר אותך עכשיו, כאילו מישהו עכשיו מצייר אותך צועק על המישהו האחר. מה אני בעצם בא להגיד? אני ציפיתי, כששאלתי אותך, מי בוחר להוא? להתווכח איתך בחלום או לזרוק עלייך אבן בחלום, אני רציתי שתגידי את המילה אני. האני העליון שלי, האני הגדול שלי, מי שאני באמת. כשאת בתוך חלום, עם כל הכבוד לזה שאת בתוך חלום ועושה שם הביזנס, אבל מי את באמת? זאת שבתוך החלום או זאת שחולמת את החלום, שאם יהיה שריפה בבית היא תתעורר, ואם יקראו בשם שלה היא תקום, והיא זאת שאחראית שהגוף ימשיך לעבוד? מבינה? כל מה שבאתי להגיד, עכשיו יש הרבה אנשים, אחת מההתלבטויות, אחת מהטעויות, נגיד, יש אחת מהתיאוריות שאומרת שאנחנו בתוך חלום. יש תפיסה כזו שאנחנו בתוך חלום. אבל אז תמיד נשאלת השאלה, מי חולם את החלום? כי אז מה קורה? יש כאלה שחושבים שמי שחולם את החלום זה הם. אז רגע, אז אתם בחלום שלי או אני בחלום שלכם? כאילו מי נמצא בתוך החלום של מי? אוקיי? אבל מצד האמת, אין פה מי נמצא בתוך החלום של מי. כי כולנו נמצאים בתוך החלום של עצמנו. זאת אומרת, יש דבר אחד, לא, אני אדבר ברצינות. לא, אני חושבת... יש דבר אחד, אני רגע רוצה לתת עוד כיוון לנושא... אני רוצה לתת עוד כיוון לגבי נושא החלום. בחלום, כשמישהו מדבר, נגיד שמישהו מדבר איתך, יש לו תודעה עצמית, יש לו ישות עצמית, אבל בתוך החלום את יכולה לראות שולחן או כיסא, ואת תגיד לי, זה דומם וזה בן אדם. אבל מצד האמת, אין הבדל, אין שום הבדל בין הבן אדם לבין הכיסא, מהצד של החלום. אם נגיד עכשיו נעשה סרט מצויר, יש הבדל בין הדמות המצוירת לבין הדומם? כאילו יש הבדל בין הדומם צומח חיים מדבר בסרט? לא. אין הבדל. עכשיו, למרות שכשאתה בפנים אתה חושב שיש הבדל, כשאתה בתוך החלום אתה רואה מולך רכב. מי זה? הרכב הזה הוא נראה לך שזה לא אתה, אתה רואה רכב, אתה אומר זה לא אני, אתה עוד בורח ממנו. אם הרכב בא מולך בחלום אתה עוד בורח ממנו. אבל מצד האמת מה זה הרכב הזה? זה אתה בכלל. לא אתה, אתה כאילו שחולם, אתה רואה מולך רכב שבא ואתה בורח, מה אתה בורח? אבל זה אתה. אז אם אני מבינה שהכל זה אני, ולא אני זה אני, אז מה? רגע, שנייה. קודם כל, אם היית מבינה את זה, לא היית שואלת את השאלה. כי אז אין שאלה. אני קצת מבינה את זה. תראי, הנקודה היא פשוטה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. שני הדברים קיימים בו זמנית, אוקיי? שני הדברים קיימים בו זמנית. אם יבוא רכב, אני אזוז הצידה. בסדר? אבל שניהם קיימים בו זמנית. מה הכוונה? יש לנו ישויות שונות, והדבר הזה לא יודע ללכת לבד, ואני יודע ללכת לבד, והמקום קיים, והזמן קיים, יש הבדל בין אתמול למחר, יש הבדלים. אבל מצד שני, בו זמנית אין הבדלים. כאילו כל הדברים כולם, מי שיקח מיקרוסקופ ויסתכל על הדבר הזה, ויחקור אותו לעומק, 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 בסוף הוא יגיע להבנה שכל הדברים נמצאים באותו מקום. זאת אומרת, וזה כרגע, זה לא שפעם לפני מתישהו שם זה היה באותו מקום, כרגע,
המציאות, כל הדברים שנראים לנו במקומות אחרים נמצאים באותו מקום. כל, למרות שאני אין לי מושג מה את חושבת, אבל מצד האמת, מצד מי שאני באמת, אני יוצר את המחשבה שלך, אני יוצר את התודעה העצמית שלך, אני יוצר גם את התודעה העצמית של אליעד, אבל מצד האמת גם את יוצר את התודעה העצמית שלי, כאילו, האני העליון הוא יוצר את הכל. עכשיו, מדובר פה על עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. ושני הדברים האלה קיימים בו זמני, כי כאשר אתה חולם חלום... אתה אומר על איך? כן, כשאמרתי עניין של הבנה זה כבר באיך. כי בחלום לדוגמה קיימות שתי המציאויות בו זמנית. אתה גם קיים בתוך חלום, ויש לך דומם צומח המדבר, ויש לך דברים שיש להם בחירה, ויש לך דברים שאין להם בחירה, ויש לך רצון עצמי, וכל שאר הבלגן. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת עוד דבר, שאתה חולם חלום, איפה נמצא המקום של החלום? עכשיו אתה חולם חלום, שם זה חולם חלום, אתה עכשיו יש לך איזה מקום, איפה המקום הזה, איפה האירוע הזה התרחש? באיזה כתובת? לרוב אין. מה זה לרוב אין? פעם אחת יש? לא. שאירוע זה כרגע, מה שכרגע את חולמת חלום זה כרגע מתרחש? זה בשום מקום. זה ללא זמן. של מקום או זמן? בוא נתחיל מהמקום. המקום של החלום, נגיד שאתה... אנחנו על בית מסוים, אתם? כן, נקום. לא, בוא נגיד, נגיד שעכשיו את ישנה ואת חולמת שעכשיו את בשוויץ, בסדר? עכשיו את חלמת שאת בשוויץ. האירוע הזה התרחש? כן, חלמת חלום. נגיד שעכשיו יהיה לנו מכשיר שמשדר מחשבות, בסדר? קורא מחשבות. ועכשיו את החלמי חלום, אנחנו נקרין פה אותך בשוויץ, מטיילת. האירוע הזה מתרחש? כן. אנחנו אפילו רואים אותך שם ערב עם אנשים, בסדר? מבקשת הנחה על הסקי. אבל בפועל האירוע הזה מתרחש? לא מתרחש. אבל רגע, הוא מתרחש או לא מתרחש? זאת אומרת, איפה האירוע הזה מתרחש? הוא מתרחש בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. זאת אומרת, יש מחשבה שזה כאילו שום מקום, או אין מקום, שבתוכו מתרחש החלום. הבנו? עכשיו, מה שבעצם באתי להמחיש בזה, שמקום לא באמת תופס מקום. מקום תופס מקום של מחשבה במקסימום. את כל המקום כולו אפשר להכניס למחשבה אחת קטנה. כשאתה חולם חלום, אתה יכול לחשוב על אין סוף מקום, וזה בסך הכל בתוך מחשבה אחת קטנה. עכשיו, כמה מקום תופס את מחשבה? כלום לצורך העניין. נגיד שהיא תופסת מקום, אבל זה לא באמת מקום. כאילו כל החדר הזה, כדי להכניס אותו צריך מחשבה. עכשיו נגיד זמן. מה זה זמן? זמן זה חוויה של משהו מתמשך, קדימה ואחורה. אבל כמה זמן לוקח לחוות זמן אינסופי? רגע. כאילו ברגע אחד של חוויית זמן, אני יכול להכניס ציר זמן אינסופי. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם כרגע, בפרספקטיבה מסוימת, המקום והזמן שלנו, הם נמצאים בשום מקום ובאין זמן. כרגע, לא באיזה מדע בדיוני. זה כרגע, זה לא היה פעם, זה כרגע. עכשיו, עכשיו השאלה אני שאלתי, זה איך חווים את זה? והתשובה היא פשוטה. ככל שמבינים טוב יותר שהדברים מחוברים אחד לשני, כך חווים את זה יותר. זה כל הסיפור כולו. קודם כל, עכשיו, ואמרתי את זה גם בצורה הכללית. מה זה מבינים? מבינים פירושו מבינים. זאת אומרת, לא מאמינים, לא חושבים. מה זה מבינים? לא מה זה לא. מבינים פירושו, שואלים האם זה נכון כן או לא. מה זאת אומרת? אני אתן לך דוגמה. מה זאת אומרת? עכשיו אני שואל אם זה נכון כן או לא. זאת שאלה שאלה. בוא ניקח דוגמה. נגיד שעכשיו, בוא נקצין לך, נגיד שעכשיו רע לך, בסדר? בוא נלך איתך על המקרה הקיצון. עוד פעם, אני לוקח את זה לקצה, כאילו זה הכי קיצון, כי אין פה באמצע. נגיד שעכשיו רע לך, נגיד שעכשיו יש פה שריפה, אין לך איך לברוח, ורע לך. והשריפה למזלך הרע, היא לא שורפת אותך בבת אחת, היא שורפת אותך לאט לאט, לכן אתה צריך איכשהו להתמודד. עכשיו אני אשאל שאלה. לו יצויר שלא היה מקום, כל מימד המקום כולו לא היה, האם היה רע לך מהשריפה? לא. עכשיו, אלא מה? שאתה חווה את המקום. עכשיו, אני אגיד לך טוב, תקשיב, אילן, אין מקום. אתה יודע, אתה אומר לי, מה לעשות עם השריפה? אני אומר לך, עזוב, אין מקום בכלל. מה אתה שואל? אין שריפה, אין אתה, אין אש, אין אירוע. עכשיו, לו יצויר שהיית מצליח לחוות בתוכך, לחוות את האין מקום, האם הייתה לך בעיה? שטוח. כשאתה אומר לחוות, זה מה זה? זה לדמיין? לא, להרגיש. להרגיש זה רגש. כן, רגש. זה לא יעזור שאתה דמיין. בסוף אתה צריך להרגיש. לא יעזור שאתה דמיין. אתה צריך להרגיש את זה. אז אני רוצה להביא אותך למקום הזה של להרגיש. הקפיצה שעשית היא... לא, שאלתי, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר? לו יצויר שהיית מרגיש, שלך הבעיה? לא. הם מציירים אותי ככה, אתה אומר. נכון, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר שהיית, שהוא ברור לך להרגיש, הייתה לך בעיה? לא. תחשוב, לא יודע, תחשוב. מה זאת אומרת? אם היית חווה היעדר מקום, האם הייתה לך בעיה? לא, כי אם אין מקום, אין כלום, אין בעיה, נכון? אז
המילה חווה לא כך מתאימה לי. נכון, כי גם לא היית חווה, נכון, כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך מתחברים לזה, ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון, ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון, האין מקום לצורך העניין זה השכל הכי גדול, בסדר? כי אפשר עוד להגיד אין רצון, או דברים אין אני, זה דברים קטנים. בוא נלך על האין מקום, נכסח את כל המציאות בבת אחת, תחזור אחורה לפני כל מה שהיה. עכשיו נשאל רגע אחד על האין מקום. אתה אומר איך אני מרגיש, איך התודעה שלי מתחברת לאין מקום ונעלמת. כי לצורך העניין, אם האני יחווה את האין מקום, אז הוא ייעלם. או שהוא יהיה אני אחר, האני שהיה לפני הכל. עכשיו השאלה זה איך אתה חווה את זה. ואני עונה לך על ידי שאתה שואל את השאלה, האם באמת יש מקום או אין מקום? על ידי שאלה, זאת אומרת, אתה, יש לך אפשרות אחת שאין מקום, יש אני. יש אפשרות אחת, תפיסת מקום, הנה מקומות שונים, ואפשרות שנייה שאין מקום. עכשיו, אתה אומר, וואלה, אילו רק הייתי חווה את האין מקום, לא היה לי שום בעיה. עכשיו, השאלה היא, איך חווים את זה? ואני עונה לך על ידי שתשאל מה האמת. האם באמת יש מקום או אין מקום? ואם אתה תחקור, ואיך מגלים את התשובה? איך מגלים את התשובה? על ידי ששואלים, מה זה מקום? יש מקום או אין מקום? קודם כל, מה זה מקום בכלל? מה זה מקום? שורים מקום, מה זה מקום? אבל אני רק רוצה ללכת איתך לסוף. אם תחקור האם יש מקום או אין מקום, ואתה בשכלך תגיע למסקנה שאין מקום, אתה תחווה את האין מקום. אבל השכל שלי הוא שכל של... קודם כל ברמה של הדרך, הבנת את הדרך? השכל שלי הוא שכל של יש מקום. בסדר, זו שאלה אחרת. אתה יכול להגיד, אני לא יכול להגיע לזה. אבל קודם כל, אבל הבנת קודם כל... אבל זאת השאלה. לא, לא, זה לא נכון, כי אתה לא ניסית, ניסית? ניסית לחקור אם יש מקום או אין מקום? עד הסוף? מנסה, בסדר, אבל אני אומר קודם כל בלוגיקה, ברמה הלוגית. באמת טריליון שנה עכשיו. לא משנה, קודם כל אני טוען ברמת ההגדרה, ברמת ההגדרה. ברמת ההגדרה הלוגית. השכל של היש מקום לא יכול לחקור את האין מקום. אתה טוען, אתה אומר משהו אחר, אתה אומר שטכנית אין אפשרות לעשות את מה שאמרתי. אתה אומר טכנית, זה לא אומר כלום. אתה אומר, השכל הזה מוגבל, הוא לא יכול לחוות, הוא לא יכול לחוות את האחדות, זה מה שאמרת. השכל הרגיל שאני משתמש בו, שהוא שואל את השאלה הזאת שאתה... הוא לא יכול לחוות. הוא כמובן לא יכול לחוות וגם לא יכול לענות על השאלה, הוא יכול לענות, כן, כאילו נכון או לא נכון, אבל זאת תשובה סכמטית. לא יצויר, לא יצויר שעכשיו היה בדק זהב. אני נותן לך שלוש משאלות. ואחת מהמשאלות היית מבקש ממנו שייתן לך בשכל לחוות את האין מקום. בסדר, נניח שיש לך את היכולת הזאת, נניח. האם אתה מסכים איתי? למרות שיכול להיות שכבר יש לך את היכולת, אתה רק לא יודע שיש לך אותה, גם זה אפשרות, אתה יודע. יש הרבה אנשים, ילד קטן, הוא לא יודע שהוא יכול ללכת, אז הוא מגלה שהוא יכול ללכת, בסדר? פעם לא ידעו שאפשר מחתיכת פלסטיק לעשות אור. עכשיו חיברו כמה חוטים ויצא אור. לא ידעו, אבל זה נראה פלסטיק, עכשיו עשו מזה אור. הרעיון הוא שקודם כל מבחינת הדרך, מדובר פה, ואני אתן את זה ברמה הכללית יותר, לא על המקום, מדובר פה על עניין אחר, על עניין של אחדות, תפיסת האחדות. אם האדם תופס את המציאות כדבר אחד, זה טוב לו. באחד לא שייך רע, לא שייך ספק. לדוגמה, אם עכשיו מישהו מנסה להרוג אותך ואתה לא יודע מה לעשות, ורע לך מזה, זה כי אתה חושב שיש טוב ורע. אבל אם היית חווה שזה אחד, לחיות ולמות, לא היה לך שום בעיה, מה אכפת לי, למות ולחיות זה אותו דבר. עכשיו השאלה נשאלת זה איך חווים את האחדות. קודם כל, הנושא הוא פשוט, כל הבעיות בעולם הן בגלל חוסר אחדות, בגלל שיש לך טוב ורע. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, זה ישנו וזה איננו. אין אפשרות להרגיש רע אם אין לך שני דברים נפרדים אחד מהשני. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, זה איך אני יכול להתחבר לחוויית האחדות. אז קודם כל אמרנו שמבחינת המציאות האובייקטיבית, עכשיו נשאר מי זה אמר שזה אובייקטיבי, כי אנחנו רק מבינים את זה בשכל שלנו, אבל מבחינת המציאות האובייקטיבית, כרגע הכל אחד. בו זמנית שזה גם דברים נפרדים. עכשיו, השאלה זה איך מתחברים לזה. ומה שאני אמרתי, על ידי שאתה שואל ומתבונן ומחפש את האמת. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את לשאול את עצמך, האם באמת זה אחד, כן או לא? ואם אתה תמסור את נפשך להתעמק בדבר הזה, אם זה אחד, כן או לא, עד שתגיע לרמת מוחלטות, ומה זה אומר האחד הזה, ואיך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, ואם זה אחד, אז למה זה שתיים? אם אתה תבין את זה בשלמות, תבין, בשכל שלך תבין בשלמות את עינה של האחדות, ולא משנה עכשיו אם זה אפשרי להבין או לא. לו יצויר שתבין, אז כאשר אתה תסתכל מולך על שולחן, אתה תראה שולחן, אבל אתה גם תראה דבר אחד. אתה כאילו תראה אותו אחד עם הכל. עכשיו, כל דבר שמעניין בעולם, יש לו שורש.
ואם היית מגיע לשורש של האחדות, אז היה לך את כל העניין שבעולם. כי כל הדברים שמעניינים בעולם, הם ביטויים של דבר מעניין אחד. שממנו התפצלו כל מיני דברים מעניינים. אבל אם תבין את הדבר המעניין ביותר, במילה יהיה לך את כל דבר, במילה שום דבר לא יעניין אותך, כן? אתה כבר תתענה בשורש. מי יכול להסביר לי את מה שאמרתי לו עכשיו? נו? משם נתחיל. מי ש... נו? את מחייכת, מה זה אומר? סימן טוב או לא טוב? לא, כי אני קצת... מכירה את זה, כאילו, אתה מדבר על אחדות הנגידים גם, שהכל אחד... לא רק אחד, גם לא אחד. אחדות הניגודים, מה זה ניגודים? לצורך העניין, אחדות הדברים השונים. זה שונה מזה, זה אחד, אבל זה גם לא אחד, זה גם וגם. במולקולות אנחנו כולנו אותו דבר. זה וזה, באוויר זה, אנחנו נפרדים במקום שלנו. אנחנו נפרדים במקום, ואם נלך מתחת למקום, אז אנחנו נפרדים במקום ובזמן, ואחר כך זה אחד לגמרי. אוקיי. רגע, אז מה את באה להגיד בזה? זה כאילו מתחדד לי קצת מה שאני כאילו יודעת על אחדות הנגודים. בואו אני אקח לכם את זה לרמה יותר פרקטית, בסדר? למרות שמה שאמרתי זה השיא הפרקטי, כי אם מישהו מבין את זה הוא סגר את כל הבוט במכה אחת. אני יכולה לנסות להסביר את זה. מי שמבין את זה. הרי השכת שלך הוא עצמו נפרד. עכשיו אני אסביר לך למה אתה לא צודק. השכת עצמו נפרד. בואו אני אשאל את השאלה. אני גם לא צודק, אני רוצה לפתח את זה, מה זה אני לא צודק? לא, אני אסביר לך מה, אני אסביר את השאלה וזה לא תשוב. השכת זה לא הכלי היחיד. אה? לא, השכת זה הכלי היחיד. הנה, כדי להקשות את השאלה, נגיד שהשכת זה הכלי היחיד. ואני אגיד לך למה גם השכת יכול. אתה בעצם שואל שאלה, איך אני... מה מספיק כשאתה עלי? זה מספיק קשה, עוד. אתה שואל שאלה, השכל שלי חווה מקום בזמן, איך אתה מצפה שהוא יחווה אין מקום בזמן? והתשובה פשוטה. כל דבר, ואז אתה ניסית להגיד לי, טוב, אולי זה לא בשכל, אולי זה באמונה, אולי זה ברגש, אולי זה בדמיון, לא משנה, לא משנה, לא אתה, מישהו אחר היה מנסה להגיד, תקשיב, בשכל אי אפשר, במשהו אחר אפשר. בסדר? ואני אומר שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אז זה אומר שאתה תמיד תצטרך לברוח לאיזה מקום, כי בשכל שלך לא תוכל לחוות את זה. אולי שכל זה מקום שמורחים אליו. שכל זה? מקום שמורחים אליו, למה חשבים? לא משנה, מדי פעם אתה משתמש בשכל? כן. מדי פעם, יש כל מיני דברים. מדי פעם משתמשים בשכל, נכון? יש לי גוף למשל. בסדר, דבר. מה זה הגוף הזה? מה, סתם? לא יודע, שאלה מאוד מעניינת. עכשיו, כאילו הגבול הזה, מה הוא עושה לך הגבול? בין הגוף לבין לא גוף. שאלה מאוד מעניינת. נכון. מה זה, בכל זאת מעניין? מעניין מאוד. אבל כרגע אנחנו מתמקדים במשהו אחר. אנחנו גם מתמקדים בהאם השכל המוגבל יכול לחוות את הבלתי מוגבל. והתשובה היא שכן. ולמה כן? כי כל דבר שקיים עשוי מהחומר של הבלתי מוגבל. זאת אומרת, כל צמצום שיש בעולם עשוי מאין סוף. זאת אומרת, למרות שהשכל מצומצם, הוא בו זמנית תרצה או לא תרצה, מחובר לאין סוף. השכל המצומצם הוא בו זמנית מחובר לשכל הלא מצומצם. גם אם ממש תנסה, כרגע אתה יכול להגיד שב-99% אתה חווה איתו את הצמצום. אבל אף על פי כן הוא בו זמנית מחובר לאין צמצום, לא יעזור לך כלום. אתה לא יכול, אין שום דבר אחד שישנו שהוא לא כרגע אינסופי, שהוא כרגע אינסופי. אבל אני חוזר לגלל הפרקטיקה. בסדר, המילים האלה... לא, רגע, לא, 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 לא. ולכן זה אומר שברמת ההגדרה, גם השכל הסופי שלך יכול לחוות את האינסופיות, כי הוא כרגע כבר חווה את זה מצד התכונות שלו, כי הוא עשוי מהדבר האינסופי. אם היה לך שכל אינסופי, היית יכול לחוות את מה שאני אומר? כן. אבל השכל הסופי שלך הוא עשוי, הוא כרגע ב-DNA שלו, הוא עשוי מהשכל האינסופי. כרגע אתה לא מבטא את זה, זה כמו ילד קטן שאומר, מה, אני יכול לרוץ? כן, אתה יכול לרוץ, תתאמן ותראה שאתה יכול לרוץ. זה הכל, זה רק עניין של תרגול, לא מעבר לכך. אני מדבר על התרגול הזה, אני מדבר את הרעיון הגדול הזה, כאילו, הוא ברור. שכל חלקיק של המציאות הוא מורכב מהכל. לא, זאת אומרת שגם אתה מורכב מהכל. כן, כן, גם אתה. אבל אמרנו שאין אני, אז אני לא מורכב מכלום. אבל אם נחזור גם אני, כן, אתה באמת לא מורכב מכלום. כן, אז אני אומר, אבל כדי להגיע לפרקטיקה כרגע, אנחנו... אני תכף אוריד לכם את זה למשהו פרקטי, נו. מי אמר זה יותר מעניין? הפרקטיקה זה פחות מעניין. הפרקטיקה זה טוב, בוא נתחרבש עם הבעיות הרגילות של היום יום. בסדר, נו, מה זה מעניין? ממש לא. שהפרקטיקה... יש דברים הרבה יותר מעניינים. בוא... בפרקטיקה אתה חייב לרדת לעומק של הדבר עצמו. לא להגיד כל הזמן לחזור על את המשפטים.
לחזור משפטים חדשים אולי, להגיד משהו חדש. להגיד את אותו דבר משפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו נוסף. למשל אמרתי גוף, הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל, יכול להיות שיש לה איזשהו תהליך שאפשר לעשות אותו הפוך אולי. זה בדיוק מה שאמרתי. כן, אבל רק אמרת, אני עכשיו אומר על כאילו משהו קצת יותר אולי מעשי ברמת ה... ואיך עושים את זה? בדיוק, איך עושים את זה? איך עושים את זה זה לא עוד פעם לשנן את זה, להגיד את זה ולשאול שאלה. לא, זה ברור שלא יעזור לך, להגיד את זה עוד פעם לא יעזור. וגם לא לשאול עוד פעם את אותה שאלה. אוקיי. אז כאילו אחדות או נפרדות? אוקיי, אז אני כבר השתכנעתי, יש לי אוטוסוגסטיה כזאת, אז זה אחדות. אבל אחרי זה אני אכניס את היד לאש, אוי ובוי. מה, אני ארגיש אחרת? כמובן שלא, זה רשתות מוחלטת. עכשיו, השאלה איך אני באמת עושה את העבודה האמיתית. העבודה האמיתית היא לא רק במחשבה. היא לא יכולה להיות רק במחשבה. מאיפה אתה יודע? כי אני... אני אגיד לך למה... לא נכון, אני אסביר לך למה לא. תקשיב שחצי שנייה. צריך להיות אמיתי. אם ניסית ב-100%, אם לקחת את רמת המחשבה שלך ל-100% מהיכולת התיאורטית שלה, ולא הצלחת, אז תגיד שמחשבה לא עובדת. כל זמן שלא השתמשת בכלי הזה ב-100% מהיכולת שלו, אתה לא יכול להגיד שהכלי הזה לא עובד. כי אולי אם היית משקיע עוד טיפת מאמץ וכן היה עובד, קודם כל ברמת ההגדרה, כשאתה כן עם עצמך, אל תגיד, במחשבה זה לא עובד. אתה יכול להגיד, במה שהשתמשתי עוד היום במחשבה שלי זה לא עבד. מחשבה זה לא עובד זה כבר הגדרה. אני יכול להגיד לך שכאילו דבר אחר כן עובד, אז אולי תגנה את הפטנט הזה. אם זה עובד אז אין שאלה, עוד יותר טוב. אז כן עובד. נו, אז איך זה עובד? אז רגע, אני לא יודע מה זה 100% ממחשבה לא עובד, ואז כאילו יש מה, יש... אני לא יכול הרי לכמת את זה אם אני כאילו עשיתי 100%. אתה יכול לכמת את זה, אתה יכול לכמת את זה, כי אם יש לך ספק זה אומר שלא עשית 100%. מאוד פשוט, פתרנו לך את השאלה. אם אתה אומר, אני לא יודע אם עשיתי או לא עשיתי, אז לא עשית. אתה פותר דברים לך, צ'יק-צ'ק. מה אתה רוצה? כי אני במקרה יודע שאם היית עושה 100% היית מצליח. במקרה אני יודע. במקרה אני יודע? במקרה אני יודע. מה אתה עשית? לא עשיתי כלום. אני לא נושא השיחה. לא נושא השיחה. כרגע אני לא נושא השיחה, אבל בוא נמשיך. תראה, במקרה, מה שדיברנו בטלפון, הרבי שאותו ציטטת, רבי נחמן, התחייב, אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן התחייב, אמר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אז השכל שלך יגדל ויצליח להכיל בתוכו את מה שאתה לא יכול להבין. שאלה מה זה להבין, זה הכל. תבין, אני עושה את הפשוט מה שנדמה לך. תתחיל, איך שאומרים, לסגור פינות. כוונה, תתחיל לקחת את כל הדברים הלא ברורים לך ותתחיל לבדוק אותם אחד-אחד. אחד-אחד. תתחיל כאילו... אתה אומר לבדוק, אז תדייק, מה זה לבדוק? לבדוק פירושו, קודם כל, בהגדרה העקרונית, לבדוק... מה זה? לבדוק, תראה, מה זה אמת, אתה יודע? אם אני יודע מה זה אמת? יש לי שאלה. יש פה עכשיו פיל? לא. לא, אז אתה יודע מה זה? שנייה, יש פה עכשיו פיל? אני מניח שלא. אתה יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע מה קורה. תחליט. אני לא רואה פיל. שאלתי, אוקיי, יש פה פיל. מה אתה חושב? עכשיו אני אתן לך נקודה. אם היית אומר, אני לא יודע אם יש פה פיל, אוקיי? אז לא, אז מצבך היה טוב. אבל אם אתה אומר שאתה לא יודע אם יש פה פיל, זה אומר שאתה גם לא יודע אם יש פה קיר. אתה יודע, כי אם אתה לא יודע אם יש פה פיל, אז אתה גם לא יודע אם יש פה קיר. ואז אתה בעצם לא יודע שום דבר, אז אתה גם לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. כי מה זה נקרא פיל? יש פה פיל, מה ההבדל בין יש פיל לאין פיל? ביש ואין. עכשיו אם אתה אומר שאתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אז אתה גם לא יודע להבדיל בין יש אני לאין אני, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה לאני לא רוצה, אתה לא יודע להבדיל בין שום דבר, מצבך היה טוב מאוד. אם לא היית יודע להבדיל, מצבך לא היה לך שום שאלה. נראה, אם עכשיו ניקח אש ונקרב לך ותברח, זה אומר שאתה יודע מאוד להבדיל אם יש אש או אין אש. נכון? אז זאת אומרת שאתה לא נמצא במקום של לא יודע להבדיל, אתה יודע להבדיל אם יש או אין. איך קפץ הנושא של היש או אין? לא יודע. של הודעה להבדעה, לגבי אמת או שקר. לא, לגבי אמת, עכשיו. יש פה פיל? מה אתה כרגע חווה שיש פה פיל? לא, יפה. כי אם היית חווה, כי אם היית חווה את הלא יודע, אתה היית מחליף אותי. או לא, לא היית צריך להחליף אותי, לא היית עושה כלום, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא אומר שום דבר. עכשיו, בכל מקרה, אם אתה יודע שכרגע אין פה פיל, זה אומר שאתה חווה אצלך הבדל בין אמת לשקר. כי אם מישהו יגיד לך יש פיל, אתה תחווה שזה לא אמת, ואם מישהו יגיד לך אין פיל, אתה תחווה שזה אמת. זאת אומרת, אצלך, בתוכך יש מנגנון שיודע להבדיל בין אמת לשקר.
יכול להיות דרך אגב שיש פה פיל, ואתה מנגנון האמת שקר שלך דפוק, יכול להיות באמת. אבל אתה, מבחינתך, כרגע, יש אצלך דבר שהוא אמיתי יותר ודבר שהוא אמיתי פחות. ולפיו אתה אמור לבדוק את סך כל הדברים שאתה יודע אותם, לבדוק אם אמיתיים או יותר או פחות. הבנת מה זה נקרא להבין? כן, אבל זה לא נכון. זה, מה זה, כן זה נכון? זה ממש לא מדויק. תסביר. כי הדידקטיקה המתפלספת הזאת היא לא מוליכה רחוק, היא מוליכה לגבולות או לדמיון. הוא מעניין את זה עצמה, אני לא אומר שלא. אבל היא לא גורמת לך אם אני... קודם כל אתה לא יודע כי לא הלכת עד הסוף. בוא לא גדול על זה. לא, בפורמלי, לא. לא, תקשוב, בן אדם לא יודע עד שהוא לא הלך עד הסוף, אוקיי? אנחנו מסכימים? אני לא יודע מה זה נקרא סוף או לא. כל זמן שלא הלכת עד לקצה כלשהו, אתה לא יודע מה יש בסוף שלו. יש פה הקצבה של איקס שנים, אני לא יודע מה זה בעל איזה. לא, אתה... ואני רואה מה יתרונות ומה החסרונות. אני לא יכול לנסות עד אין סוף, כן, כמו שאמרת, טריליון שנה, אולי אני יכול, אבל לא... אין לי זמן טריליון שנה לנסות. כן, את הסגירת הפינות הדידקטית הזאת. אני מבין לה, אני מוליכה, אבל היא לא מולידה חוויה אמיתית. אתה לא יודע, כי לא הלכת לשם עד הסוף. אז אני אומר, הלכתי כמה שהלכתי, ותאמין לי שאני יודע לחשוב, הלכתי כמה שהלכתי, וראיתי כל מיני דברים, ולא ראיתי דברים אחרים, זה מאוד מעניין הכל, וכך הלאה, אבל גם ראיתי שיש עזרים נוספים. זאת אומרת שהדידקטיקה הזאת פה היא... אז תגיד את העזרים, מה העזרים? מה העזרים? העזרים זה הגוף, זה הרגש. מה איתם? מה לעשות איתם? איך להתקדם איתם לחוות האחדות? מה לעשות פרקטית? אם הגוף שלי למשל התפשט מהמחשבה, הוא התפשט, הוא נפרד ממשהו. כן? הגוף שלי נפרד ממשהו. אתה אמרת, נפרד מאיזשהו אני שאין לו גוף. אוקיי. כן, הוא נהיה מקום. נכון? אוקיי. הוא בא מאיזשהו לא מקום, הוא נהיה מקום. מה לעשות פרקטית? פרקטית, איך אני חוזר מהמקום ללא מקום? איך האני שלך נעלם? כן, אוקיי, אוקיי. עזוב את המילים, אני חוזר לפלסטיקה. כן, כן, אוקיי. אני יותר לך פלסטיק. מה לעשות? אני אומר, אם הגוף שלי התפשט מהאין מקום ליש מקום, יכול להיות שאני צריך לראות... ליש מקום, לאין מקום. אמרת, אם הגוף שלי התפשט מהיש מקום לאין מקום, אנחנו רוצים להגיד. כן, אבל הוא התפשט... התפשט משם לפה, אוקיי. משם לכל מיני. בסדר. עכשיו, איך אני בתוך הפה הזה, עם הגוף, עם כל הגבולות והנפרדות, איך אני יכול להחזיר אותו, כאילו, או ללכת אחורה? בדרך משל, זה מין, זאת אחת הדרכים האפשרות. התשובה שזה... מה אתה חושב? אני חושב שאפשר, שאפשר להיעזר בזה, וגם השכל נעזר בזה. זאת אומרת, זה עוזר לשכל... מה לעשות פרקטית? זה קצת קשה להסביר, כי זו פרקטיקה קצת... אז בוא ננסה, מה שיצא יצא. אני אומר... זה קשור באיזושהי תחושת גוף שאתה כאילו... שהיא תוצאה של, שהיא תוצאה של... מה זאת אומרת? התחושה היא תוצאה. התחושת הגוף, שאתה אומר, אני מהאין מקום, באתי ליש מקום, זה תחושה, אבל היא תוצאה של התבוננות במחשבה. הכל בסופו של דבר בא ויוצא מהמחשבה, וצריכה עוד עזרים מסוימים, כי אם לבד... עזרים של התבוננות בדברים מסוימים. הוא לא לבד המחשבה. עובדה שיצרה על עצמה מחושים. כן. כן, היד הזאת היא תוצר מחשבתי, כן? איזשהו. אז למה יש יד? למה יש יד זו שאלה אחרת? אבל זאת השאלה שאני מציג, אז מה אם היא אחרת? אז בוא, אני בעדך לגמרי, תסתכל. שנייה, לא, אבל אני רוצה ללכת על הקטע של האחדות, כי אני רוצה לחדד את האחדות. אני אלך עכשיו מכיוון אחר, אוקיי? מכיוון אחר, בוא ניקח את זה ליותר פשוט. נגיד, בן אדם רוצה משהו, והוא מתלבט אם לעשות את זה, נגיד לדוגמה, הוא הולך לחנות, הוא רואה שלושה צבעי חולצה, בסדר? ואז הוא מתלבט, לקנות את זה, את זה או את זה. מתלבט, הוא אומר, מה אני אעשה? מה שזה, מה שזה. בוא נגיד, בא לעבר, מה נבחר? נבחר את החולצה הזאת, את החולצה הזאת. יש לנו פה בעצם דוגמה של אחדות ונפרדות. מה הכוונה? למה הוא מתלבט? כי הוא חושב שזה יותר טוב מזה וזה יותר טוב מזה, והוא לא יודע להחליט מה יותר טוב ומה רע. אבל אם הוא נגיד היה עיוור צבעים, אז הוא לא בכלל לא יודע שיש פה שלוש חולצות, מבחינתו זו הייתה חולצה אחת, אותה לובש אותה. לו יצויר ששלוש החולצות האלה היו באותו צבע, האם היה לו התלבטות איזה חולצה ללבוש? לא. עכשיו, תסתכלו שיש פה פרספקטיבה של אחדות ונפרדות. עכשיו, השאלה, בוא נלך לקטן.
בן אדם יש לו עכשיו התלבטות איזה חולצה ללבוש, הוא מסתבך, מה אני ואשי, מה שזה, מה שזה, שים את האיפור הזה או את האיפור הזה, נסדר את השעה ככה או ככה, לא משנה. איך חוזרים בשנייה אחת לאחדות? על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה, כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך לראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך, אבל אם אני רוצה שיאהבו אותי, זה בכלל צריך לבוא מתוכי. אז אם זה צריך לבוא מתוכי, אז במילה זה לא משנה איך אני נראית. זאת אומרת, רגע, זאת אומרת שתהליך של התבוננות החזיר אותנו לתוך האחדות. עכשיו, הדבר הזה נכון לגבי כל הדברים הנפרדים בעולם, לגבי כל רצון ורצון. נגיד שאתה רוצה ככה או ככה, אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, למה אני רוצה את הרצון הזה, הרצון הזה ייעלם. כל הרצון, לא משנה מה. אפילו הרצון לחיות. אפילו הרצון לחיות שבן אדם עכשיו מת מפחד שהוא הולך למות, למה הוא מת מפחד שהוא הולך למות? כי הוא מאוד רוצה לחיות. אבל למה אתה רוצה לחיות? כי אמרו לך שצריך לרצות לחיות. שאלו אותך, אתה שאלת מה עושים פה בכדור, וצמרו לך מנסים לשרוד, שאלת למה? אמרו לך כדי לחיות. אז הבנת, אם כולם עובדים כל כך קשה כדי לחיות, כנראה שלחיות זה מאוד חשוב. אבל מצד האמת, אם היו אומרים לך, מה מנסים לעשות פה? למות. נניח שאנשים פה היה להם 10 נשמות, שהם כל מה מנסים להתאבד ולא מצליחים. אז היית בא לכדור הארץ, אתה שואל, מה עושים? אומרים לך, מנסים למות ולא מצליחים, מנסים למות. אז אם אומרים לך שרוצים להרוג אותך, היית אומר, וואלה, איזה כיף, הולכים להרוג אותי, אני עכשיו אצליח, למות. זאת אומרת, הכניסו לך לראש שצריך לחיות, אז זה גרם לך, שתלו לך לתת הכרה שאתה צריך לחיות, אז עכשיו אתה לחוץ, אולי אני אמות. אבל אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, רגע, אבל למה אני רוצה לחיות? מאיזה סיבה? אבל מאיפה בכלל בא הרצון הזה? רגע, למה? אבל זה באמת משנה? אתה בסוף תחווה את האחדות. עכשיו, הדבר, נניח יש שני דברים שתמיד אנשים מתלבטים מה יותר גרוע, לסבול או למות. אבל בוא נניח שאחד מהדברים, מאחד משני הדברים הכי גרועים זה למות. עכשיו, הדבר הכי גרוע, בוא נניח שאתה צריך את הדיון שעכשיו שהוא הכי גרוע, הכי גרוע זה למות. אבל גם הרצון הכי חזק של האדם לחיות, אפשר לפרק אותו על ידי השאלה למה אני רוצה לחיות. כי אם אתה תשאל למה ולמה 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 ולמה, אתה תגיע למקום שזה לא משנה לך חי ומת, ואז אתה לא תתאבד דרך אגב. כי אם זה לא משנה לך, זה לא משנה לך. הרעיון היה שאתה לא תאחז גם למות, בן אדם שרוצה להתאבד נגיד. אוקיי, למה אתה רוצה להתאבד? כי אני רוצה כמה בגלל. אוקיי, למה? כי אתה חושב שאם תתאבד תרגיש יותר טוב. בתכלס, למה אתה רוצה להתאבד? כי אתה חושב שזה יהיה יותר טוב מאשר אם תחיה. עכשיו, אם תשאל את עצמך טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני רוצה, כי אני מרגיש רע נניח. אוקיי, ולמה אתה מרגיש רע? כי אני רוצה ככה וככה. ולמה אתה רוצה ככה וככה? בסופו של דבר אתה תחווה שהכל אחד. ואם הכל אחד, אז זה טוב לחיות, אז זה טוב למות. אבל אתה לא נלחץ לא מפה ולא משם. מה שעכשיו נתתי דוגמה, זה בעצם לקחנו נפרדות מסוימת, וזה נכון לכל התלבטות. לדוגמה יש לך, נגיד, 2 שקל בכיס, שקל ושקל. עכשיו אתה צריך לשלם שקל. אתה מתלבט במה לשלם? לא, אתה משלם. אין לזה משמעות, אתה משלם, כי זה לא משנה למה, כי זה אחד. אבל, עכשיו, כשמישהו שואל אותי, נגיד, מה לעשות, לעשות ככה או ככה, תבדוק אם זה משנה או לא. עכשיו, מאיפה בא הלחץ? הלחץ, אם הבן אדם היה ברור לו שהוא צריך לעשות משהו, לא היה לו שאלה. אם היה ברור לו שהוא לא צריך, לא היה לו שאלה. הצרות נוצרות כשאתה לא יודע. שם נוצרת הצרה. אתה אומר, אבל אני לא יודע, אבל מה לעשות? לעשות את זה או לא לעשות את זה? שזה ביטוי של הסבל שנוצר מהנפרדות. אתה רע לך כי אתה בדילמה, טוב או רע, טוב או רע, לשם או לשם, במקום. עכשיו, כשאני אומר למישהו, תקיף, שניהם טובים באותו מידה, אני לקחתי אותו לאין מקום. מה זה נקרא אין מקום? אין מקום זה אין הגדרה. אל תגדיר שזה טוב וזה רע, שניהם אחד. עכשיו, אתה אומר, טוב, אבל איך אני יכול להבין שאם יפטרו אותי או לא יפטרו אותי זה אחד? פשוט שתשאל את עצמך מי החליט שזה טוב וזה רע. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה תראה שזה סתם הגדרה, אין לזה משמעות. מי החליט שזה רע בכלל? אולי זה בכלל טוב. אולי בכלל תחליט החיים זה למות. למרות שדרך אגב זה גם הגיוני. למה זה הגיוני? כי בסוף מתים. אז אם כולם מתים, אולי בכלל צריך למות. אז עכשיו, אם היית מבין את הדבר הזה, לדוגמה, לא אומר שזה התכלית. התכלית החיים מצד האמת זה לחיות, והתכלית המוות זה למות. התכלית שיש פה שאני מדבר זה כדי לדבר, והתכלית שמבינים אותי זה כדי להבין. לא, כל דבר הוא התכלית של עצמו. שזה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שברגע שיש לך פחד ממשהו, זה תמיד נובע מנפרדות. כאילו כל הבלגנים בחיים של האדם נובעים מנפרדות. ואם אתה מתבונן פנימה, אז אתה חווה את האחדות. עד שבסופו של דבר, אתה חווה את זה במוחלטות. תן דוגמה, נגיד שבן אדם מתלבט טוב, איפה אני אשן? אני אשן פה, אשן שם. אשן פה, אשן שם, אשן פה. אוי, אבל מה זה משנה? זה אחד, אז זה לא משנה, אני אשן איפה שבא לי. זאת אומרת, בעצם הוא מהנפרדות עבר לאחדות. מהמשנה הוא עבר ללא משנה. מה זה משנה? משנה זה שניים, שינוי, שניים, נפרדות, הגדרה.
ברור, עכשיו אם אתה תעשה את זה, עכשיו אם אתה לא, עכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם על שטות מוחלטת, הוא לא מבין שזה לא משנה, הסיכוי שלו להבין שהמקום ההוא והמקום ההוא נמצאים באותו מקום הוא קלוש לגמרי. כאילו הוא יכול להבין, אבל הוא צריך להתקדם אלף שנות אור כדי להבין את זה. אבל ככל שהאדם חווה על יותר דברים שזה לא משנה, שזה לא משנה בכלל, מה זה משנה? הרי זה צריך לבוא מתוכך, זה לא משנה, לא משנה מה אומרים עליי, זה בטוחי, לא משנה מה קורה, זה בטוחי, לא משנה. ככל שאתה חווה יותר את הלא משנה, מה זה לא משנה? פירושו את האחדות, שזה לא שניים, זה לא בחוץ, זה לא נפרד בחוץ, זה בטוחי. אז בסופו של דבר, אתה חווה גם את הלא משנה של הטוב והרע. אתה חווה את הלא משנה של המקום, אתה חווה את הלא משנה של הזמן. מה זה נוסטלגיה נגיד? שאתה מפנטז על משהו שהיה בעבר, למה? כי אתה חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. כי אתה מסכן, כי אתה באמת חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. אבל אם היית בחוויה של הלא משנה, זה החיים הכי יפים בעולם. לכאורה זה חיים משעממים. אם לא שום דבר לא משנה לך, זה משעמם. אז קודם כל, בלא משנה, גם לא משנה שמשעמם לך. ככה שבא זה פתוח לו. אבל העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים העולם, וכן דברים משנים ולא משנים, אבל גם קיים הלא משנה. עכשיו, שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית בכל הרבדים. יש לנו אין מקום ויש מקום. יש לנו אני רוצה לחיות ובו זמנית, ואני רוצה לחיות גם רק בצורה כזאת וכזאת, מוגדרת, ובו זמנית גם כן זה לא משנה שום דבר. שניהם קיימים בו זמנית, ואז אתה חווה את זה כמו משחק, או כמו חלום צלול, או כמו... למה? כי מה זה משחק? אני מצד אחד רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה. בו זמנית שניהם. קודם כל, בוא, מה הובן לגבי העניין הזה? דברו איתי. אני חושבת שלזמן האחרון בחיים שלי, האישיים, אני חיה ככה, ויותר טוב לי. כאילו, זה לא משנה כל מיני דברים. זה לא משנה לי. ואני מרגישה את זה שזה לא משנה לי. למשל, לקנות דירה, איפה לקנות דירה, זה לא ככה משנה, זה פה, שם, לא. למה זה לא משנה? כי טוב לך ממקום אחר. זה אותו דבר. כי זה לא תלויה בזה. מה? כי את לא תלויה בזה, זה כמו באיזה שקל לשלם, בשקל הזה או בשקל לזה. כאילו שהאושר לא תלוי בזה. האושר שלך, השמחה שלך, מה שאתה חווה, הוא לא תלוי בזה שאם תעיר את זה או את זה. אבל הגדרת את זה מאוד יפה, הדוגמה עם החוצות הייתה מאוד מעניינת. זה נכון לכל רובד. אתמול מישהו התייעץ איתי, ויש לה התלבטות רצינית, אם הוא עכשיו צריך לטוס לעבוד בחול, או להישאר פה בארץ לעבוד פה. והוא בלחץ רציני, מה לעשות, לעבוד שם או פה. ואז הסברתי לו שהכל אחד, ושזה לא משנה וזה וזה. זאת אומרת לי, טוב, אז לפי מה אני אחליט עכשיו? אין בעיה, זה אחד, אבל לפי מה אני אחליט עכשיו אם לטוס לחול? כן, אבל לפי מה? אז קודם כל, מצד האמת, זרוק קובייה, תעשה דנדינו ותבחר, זה לא משנה. אבל יש פה עניין אחר, אמרתי לו, תקשיב, אם היה ברור לך שאתה רוצה, אמרתי לו, אתה רוצה? תראו, כששום דבר לא משנה באמת, השיקול היחיד זה מה שאתה רוצה. כשהכל טוב באותו מידה, הדבר היחיד שמעניין אותך זה מה אתה רוצה. הבורא מצידו, השיקול היחיד, מערכת, הכוח היחיד שמופעל עליו זה הרצון העצמי שלו. הכוח הראשון, אין שום כוח שמופעל עליו, כי הוא יוצר את הסיבות. הדבר היחיד שמפעיל אותו זה הרצון שלו. אתה רוצה, אתה עושה, אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אין שום חוק אחר. עכשיו, אמרתי לו, אם אתה רוצה טיסה, יש משהו שצריך להתבונן. אם היה ברור לו שהוא רוצה לטוס, לא היה שאלה. אם היה ברור לו שהוא רוצה להישאר, לא הייתה שאלה. השאלה שלו כשהוא לא יודע, זאת אומרת, האדם לא יודע איך להכיל בתוכו את ההתלבטות. אם אתה בטוח שאתה צריך להישאר בזוגיות הזאת, אין לך שאלה. אם אתה בטוח שאתה צריך לעזוב או להתפטר, אין לך שאלה. השאלה היא, כשאתה לא יודע אם נשאר או לא, שם אתה על הגחלים, שם אתה כאילו ממש מרגיש שמשפדים אותך. כי אתה מפה ומשם, וכן, ולא. אתה יודע ששתיהם דובים באותו מידה. עכשיו, נכון, עכשיו, אבל עדיין אתה צריך להחליט. אבל אז זה לא מלחיץ אותך שאתה לא יודע. זאת אומרת, אמרתי לו, ואם אתה לא יודע אם לטוס או לא לטוס, תן לזמן לעשות את שלו. אם אתה לא יודע, אז למה לך לטוס? בסדר, אם תקבל לך את הלטוס, לטוס. לא רוצה לטוס, אל תטוס. אבל יותר חשוב מאשר לטוס או לא לטוס, זה שתבין שזה לא משנה. כשבן אדם מבקש, בן אדם גוסס, מבקש תרופה, אנחנו מצילים אותו, בוא ניתן לו תרופה. אבל זה לא ההצלה האמיתית, יותר מאשר חשוב שהוא ייקח תרופה ויחיה, יותר מזה חשוב שיבין שזה לא משנה אם הוא חייב את זה, הרבה יותר חשוב מאשר אם הוא יחיה או ימות. יחיה או ימות זה לא משנה, בכל מקרה 20 שנה מהיום הוא מת בכל מקרה, זה לא משנה, בין כך ובין כך בסוף הוא צריך למות. בסדר, הוא בכל מקרה יעזוב באמצע פרויקטים, זה לא שטוב, אז הוא יצליח עוד 10 פרויקטים לעשות,
אז הוא ימות, אז יהיה פרויקטים אחרים שהוא לא יעשה. זה לא קריטי כל כך. השאלה, האם הוא הבין שזה לא משנה? עכשיו תקלטו משהו. זאת אומרת, פגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, הסרק זה, בתוך פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום של הבורא, שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תבין, מה זה נקרא לדעת? לדעת זה לפי הגדרה מסוימת. אני יודע שאני רוצה ככה. נשאל מישהו, טוב, אני רוצה משהו, למה אתה רוצה משהו? תתחיל לתת לי סיבות. הבורא לא יכול לדעת מה הוא רוצה לפי סיבות, כי אין סיבות. כן, אבל הוא לא יודע מה הוא רוצה. אתן לך דוגמה. נגיד, בוא ננפץ עכשיו איזה מיתוס מאוד מעניין. בוא ננפץ מיתוס מאוד מעניין. אחד המיתוסים אומרים שהבורא יודע את כל מה שיקרה. נכון? הבורא יודע מה יקרה. עכשיו, למה הבורא לא יודע מה יקרה? למה הוא לא יכול לדעת מה יקרה? כי הוא עוד לא החליט מה יקרה. הוא עוד לא החליט, הוא עוד לא קיבל את ההחלטה. מחר, הוא יחליט מה לעשות מחר. מה, צריך עכשיו לתכן מה לעשות מחר? הוא לא עובד לפי תוכנית עבודה, אין לו איזה תוכנית עבודה מסודרת. זאת אומרת, טוב, עכשיו אני עובד לפי תוכנית. הוא עושה לפי מה שמרגיש לו באותו רגע. זה לא, עכשיו, כשאני אומר הבורא הזה, מה זה הבורא? זה ההוויה שמהווה אותנו, זה העני, זה כל אחד ואחד מפה זה הבורא, כן? כאילו מי שמקבל את ההחלטה בסוף אם יהיה רעידת אדמה פה או לא, זה כל אחד ואחד מאיתנו. כאילו העני של כולנו מחליט איך השיחה הזאת תתנהל. כאילו זה אני אחד שמחליט מה יתרחש. אנחנו מחליטים אם תהיה רעידת אדמה. העני שלך, העני שלך, תסתכלי, העני שלך מחליט מה קורה פה עכשיו. השיחה בינינו, בסדר. כל מה שקורה, כל מה שקיים בכל רגע. כן. לא, אז את לא הבנת. אמרתי אנחנו, לא התכוונתי אנחנו. אמרתי אנחנו, האני שלנו. מי זה את? מי את באמת? שאלת מי אני, מי את באמת? את ההוויה של המציאות. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל תחשבי שבתוך חלום של עצמך, וכרגע מי שחולם את מה שקורה פה, זה את. את, את חולמת את מה שקורה פה. מה שאמרתי זה היה לגבי האלוהים, שהוא לא יודע מה יהיה. אני בעצם באתי להגיד שהאלוהים זה לא מישהו, זה ההוויה. שזה גם לא איזה הוויה אחרת, זה אנחנו, זה האני של כולנו, זה אותו אלוהים מפורסם שכולם מדברים עליו, משמיצים אותו לפעמים אליו בתלונות וכאלה. אבל כשיש משהו עכשיו, כן. כן, אבל שהוא לא מחליט, אבל הוא מחליט ברגע, נכון? הוא גם מחליט שיהיה רגע. אז כשהוא החליט ברגע, אחרי שהוא החליט שיש את הרגע, אז הוא גילה בתוך ההחלטה הזאת שהוא כבר ידע את זה מראש? אין דבר כזה אצלו מראש, הוא עוד לפני המראש. אין אצלו, הוא בבת אחת עושה את הסוף. אין אצלו אדם מראש עדה לפני עדה אחרי. הבבת אחת הזה, אבל הוא לא יודע אותו באותו בבת אחת? אני אגלה לך סוד, מצידו הוא גם לא, לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, מצידו גם לא יהיה. זאת אומרת, כי מהפרספקטיבה שלו גם אין זמן בכלל, גם האירועים לא מתרחשים. מה שיש? מה? מה שיש, הוא יודע מה שיש? תראה, זה מורכב, אבל בוא נלך בפשוט, כי זה יותר מורכב מזה. אבל בפשוט הוא אפילו לא יודע שאתה קיים. מבחינתו אין אתה. אין, אתה שקוף לגמרי, אתה לא קיים. זה כמו שאמרנו בפרספקטיבה של המקום, אין פה שום דבר, כאילו אין פה כלום. יש פה רק מקום. עכשיו, מהפרספקטיבה של הבורא, גם אין מקום וזמן. יש רק אחדות. יש רק הוויה שמהווה את המקום והזמן. שאנשים שמדמיינים כלום, הם מדמיינים מקום ריק. אבל זה לא מקום ריק, זה עוד לפני המקום הריק. זה עוד בלי המקום בכלל. תבין, מהפרספקטיבה שלו, גם, הוא לא יכול לדעת מה יהיה, כי הוא גם לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, הוא גם לא יודע מה קורה. יש לי ספק אם זאת הפרספקטיבה היחידה שלו. אמרתי לך, זה יותר מורכב מזה, זה יותר מורכב מזה, כי זה גם וגם, כי זה גם וגם. אז למה נקרא, למה צריך לעבור את כל ה... קודם כל, מי אמר שצריך? בוא נתחיל מה צריך. אה? בואו, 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 ולמה צריך ללמוד? מה הסיבה שבגלל צריך ללמוד? תמציא סתם סיבה אחרת. מה, תזרקי, תמציא סיבות. ומה הסיבה שהתודעה הוויה ווטאבר? כן, מה הסיבה שאנחנו רוצים את זה? ומה הסיבה שהיא צריכה להתפתח? ומה הסיבה שהיא חסר לה? כי היא רצתה. ומה הסיבה שהיא רצתה? מה הסיבה שהיא רצתה? כן. לא, בואי נחשוב.
או שיש סיבה או שאין סיבה, נכון? אם אין סיבה, זה אומר שלשום דבר אין סיבה, נכון? אם לאירוע הראשון אין סיבה, אז לשום דבר אין סיבה, נכון? עכשיו, ואם לאירוע הראשון... איך אני יודעת שלאירוע הראשון אין סיבה? אני אמרתי שאין לו סיבה? לא. אמרתי שאם אין לו סיבה, אז לשום דבר אין סיבה. אבל אם יש לו סיבה, אז נשאל מה הסיבה של הסיבה. נגיד שנגיד, האירוע הראשון, זאת הסיבה. טוב, איך נוצרה הסיבה? תמיד נחזור למקום שלפני הסיבה היה אין סיבה. אבל למה לקחת אחדות, כאילו, ולחלק אותה לאנשים, לתחנות, לשתייה? תקשיבי. מה את חושבת? מה התשובה? תראי, לי אין שאלה. אני לא מפריע לי שיש פה עולם. אני לא שואל למה, אני מאכפת לי שיש עולם, לא בעיה שלי. אבל רק את באחדות, אתה אחד עם הכל. מה שאמרת זה נכון, אבל את יודעת מה זה נקרא אחדות? אחדות זה לא מה שדיברתי עד עכשיו. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה שכל מה שדיברנו על האין מקום, אין זמן, את חובה אותו על הנפרדות. את מפרידה בין הנפרדות לאחדות. ואת שואלת, רגע, אם יש אחדות כל כך טובה, למה נוצרה נפרדות? למה נוצר עולם? כי את בנפרדות, כי את חושבת שיש הבדל בין עולם, בין נפרדות, לאין נפרדות. לא, אני יודעת שיש מקומות שאין בהם נפרדות. ואת, ואת מפרידה, ואת מפרידה בין אותם עולמות אלינו. אני מבדילה בינינו ברמת התפיסה, ברמת התודעה. אז את לא באחדות. לא, כי אם היית בהבנה כרגע, של אחדות... כרגע? תביני, השאלה, לאו דווקא את, לאו דווקא את, השאלה למה העולם קיים, מה תכלית הבריאה, מה סיבת הבריאה, היא נובעת רק מנפרדות. רק מכך שאתה חושב שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, שיש הבדל בין נברא ללא נברא, שיש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. שואלים מה המהות החיים, זה נובע מהמחיה. את יודעת ששואלים השאלה היא זה מה האמת, האם החלקים האלה הם נפרדים? כי אם היית מצליחה לחוות את החלקים האלה כישות אחת, לא היית שואלת את השאלה האם זה נכון. לא יצויר שלא היה אני ולא אני. האם היית שואלת את השאלה למה אני קיימת? אני יודע. מי מצייר את כל הלויציה? אה? מי מצייר את כל הלויציה? בסרטי המדע הבדיוני, אני לגמרי חושב שזה אפשרי, אבל אני בשביל שאל... אומרים לי, זה לא אפשרי, אני אומר, טוב, לא יצויר, ש... לא היה מדבר על זה, לא... זה לא איזה תיאוריה פילוסופית. המזל הגדול הוא שזה כרגע קיים. זה כרגע קיים. זה כאילו, זה לא שאתה צריך להמציא טוב, תקשיב, אבל זה לא ככה, מה נעשה? זה כבר צויר. במקרה זה כרגע ככה, אתה לא צריך לשנות כלום. זה כרגע פה. אמרתי למישהו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז הוא אמר לי, איך לצאת? לא, ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול. ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול, אמרתי לו, לדעתי, אתה צריך לעבור דירה. אז הוא אומר לי, איפה לעבור דירה? אמרתי לו, אתה צריך לעבור דירה מחוץ למקום. אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז אמר לי, איך אני יכול לצאת מחוץ למקום? אמרתי לו, לאיפה ללכת? איך אתה יכול... כשאר לי, תעבור דירה לשם, אבל איך אני יכול לצאת מהמקום? איך תצא מהמקום? כי הרבה אנשים אומרים, תדמיין את עצמך מחוץ להכל, אבל אתה לא יכול לדמיין את עצמך מחוץ להכל, כי זה עדיין מקום שנמצא אתה והכל. דמיין את עצמך בקצה, אז עדיין יש הכל, מקום יותר גדול, שיש את המקום ואותך, אז עדיין יש מקום בתוך מקום. אז איך אפשר לצאת מכל המקום? על ידי שהתודעה שלך מבינה שאין, מבינה שכרגע המקום הוא אין מקום. אתה לא צריך לצאת מהמקום, כבר כרגע אין מקום. אתה לא צריך לשנות כלום, כבר כרגע זה אחד. אתה מספר? אני מספר לך. האמת, אם לא היית יודע את זה, לא היית בא לפה. תתרכז. אם לא היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. למה? כי באת לפה, כי אתה מרגיש שחסר לך משהו. לא אתה, מישהו אחר. בסדר, אני באתי לפה, אפשר להגיד עליי. אם היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. אבל אני באתי לפה כי באתי לפה. יכול להיות שאתה באת לפה כי באת לפה. בסדר, אבל בהנחה שמישהו בא לפה כי חסר לו, תחושת החסר נובעת מכך שבתוך תוכך אתה כן יודע שזה אחד. המלך שהוא נמצא בכלא, הוא יודע שהוא היה מלך. אותו אחוז... הוא זה שמאמלל את הבן אדם, שאומר לו כמה תרצה יותר טוב, עד שהוא יגיע למוחלטות.